תלמוד עשר ספירות, אנחנו לומדים בעזרת השם בחלק ד' שום מספר 27. בימים האחרונים למדנו רק עמוד אחד, קצת קצרים בזמן, זה חומר קצת קשה. אנחנו נמצאים בו, בעמוד רש נון ג', נראה אם נספיק רש נון ג' רש נון ד', אם לא אז רק רש נון ג', נראה מה שנספיק. למרות שדיברנו כבר על מה שכתוב בשיעור הקודם. בשיעור הקודם ראינו שאחרי שיצאו הטעמים, אז ראינו שבטעמים ישנם ארבע כניסות של אור. ארבע כניסות של החוכמה, אבל מצד הנפש של הרוח, מצד הנפש, יש חמש כניסות, זאת אומרת שנגמרו כל הנרם חי דנפש. מצד הרוח, יש ארבע כניסות של הרוח. אז לא נגמרו הנרם חי דרוח. וכן הלאה בכל אחד מהפרטים האחרים. למדנו שצריכים בית מקיפים. אז המשכנו, למרות שלא למדנו את זה בפנים, אבל ראינו גם שבנקודה הראשונה, כבר נהיה לנו נרם חי דנפש, ונהיה מקיף דחיה מכתר. שאל אתמול אוסף שאלה טובה, אמר למה מקיף חיה ולא מקיף יחידה קודם, הרי מה שהסתלק זה אור יחידה, לא אור חיה. כי מהטעמים הסתלק אור היחידה. אני לא יודע, תשובה קצת מורכבת, אני אנסה לענות עליה קצת כאן, מה שמבינים מבינים, מה שלא לא נורא. כי אם לא, פשוט לקבל שזה מקיף חיה ומקיף יחידה, התשובה היא, שכאשר העירה הנקודה, כשהיא מאירה הנקודה הראשונה שהיא זאת, בכלי הריקני של גלגלתה שהסתלק אור היחידה, אז הוא מאיר באור של ג', ואור של ג', שהוא אור חוזר של ג', מאיר בו, והיחידה עומדת כתגין. ולכן יש יותר הרגש של המקיף הזה, שכשמסתלק האור ויצאה הנקודה, אז הוא מרגיש את המקיף של חיה קודם. מכיוון שהוא מרגיש את המקיף שאין לו את החוכמה, כי יש לו מן עכשיו, הוא מרגיש מן עכשיו משהו. לאחר מכן, כשחוזרת היחידה למקומה אחרי שגם באה הנקודה השנייה, וחוזרת מבחינת היחידה שיצאה מחוץ למדרגה, כי יצאה כתגין. אז אם יצאה כתגין, אז הוא לא מרגיש אותה כמקיף כרגע. כי אין משהו שמאיר בפנים, שאני אגיד שיש לו מקיף. אבל אחרי שעברה לנקודה השנייה, אז כל האור יצא, והוא לא מאיר כבר אור חיה בטעמים. כיוון שהוא לא מאיר אור חיה בטעמים, אז הנקודה שיצאה החוצה, שהייתה יחידה, חזרה להיכנס פנימה. אז נהיה כבר שני רשימות בפנים, שעליהם יש מקיף, שאליהם הם שואפות. אז הוא שואף גם למקיף חיה וגם למקיף יחידה. כי השאיפה למשהו, המקיף זה שאיפה למשהו. שאיפה לזה רשימה שיש לי. אבל אם מאיר האור הזה, אז מה שיצא, זה מקיף חיה. על זה אפשר לשאול גם, על הנקודה הזאת, בעצם, אותו תהליך קורה גם ככה, ובאופן יחסי יש לכל אחד מקיף חיה ומקיף יחידה. טוב, זה מורכב קצת. כאשר הייתה הסתלקות, גם של הנקודה הראשונה, ובא לנקודה השנייה, שזה כבר המצב השלישי. אז כבר שני מקיפים. מקיף יחידה ומקיף חיה. ולאור הרוח, היו לו חמש כניסות, הוא הסתלק מכלי החוכמה מהנקודה הראשונה, ונהיה לו רק מקיף חיה. וכן הלאה, הייתה התפתחות של כולם, ואת זה אנחנו רוצים לראות בפנים. אז נסתכל בעוד תת זין.
כשעלתה חוכמה, מה זה עלתה חוכמה? הנקודה הראשונה, נתווספה בבינה יחידה, זה הנקודה הזאת שאנחנו מדברים עליה, נתווספה בבינה יחידה, כי מה היה לה קודם? היה לה רק התחיה, רק נשמה דחיה. אז באור הנשמה התווספה גם בחינת היחידה, זאת אומרת שהיה לה כבר חמש כניסות. ומלכות מקיף די יחידה. המלכות, שזה אור הכתר, בחינת הנפש, שעיר שם, קיבל גם מקיף די יחידה, כשקודם מה היה לו? היה לו, סליחה, כשקודם מה היה לו? היה לו רק מקיף די חיה על הכתר. כתר זה למלכות נקראת הטעמים. למה הוא קורא למלכות? כי אנחנו כרגע מדברים מצד האורות המאירים. ומצד האורות המאירים, האור שהאיר בה, אור הנפש. לכן הוא קורא למלכות. בחלק הוא יקרא למקום הזה כתר. כי מדברים מצד הכלי. אז הכלי הוא כלי זה כתר. הכלי של הטעמים. אבל האור שהאיר בה חמש פעמים כרגע הוא רק מצד הנפש. ולכן הוא קורא לה נפש. עוד את זין, ואחר כך עלתה החוכמה במעציל. מה זה עלתה החוכמה במעציל? הנקודה השנייה שיוצאת על ג' של ד' הנקודה הראשונה שיוצאת על ג' של ד' מסתלקת, ויוצאת עכשיו הנקודה על ב' של ד'. ועלתה בינה במקום הכתר. מה זה עלתה בינה במקום הכתר? שבינה עכשיו, זה האור הכי גבוה. בינה מהירה באור הכתר. עכשיו יש לזה שני מובנים. שבכלי העליון מאיר בינה. למה בכלי העליון מאיר בינה? כי יש לנו כלי אחד, ובכלי האחד הזה, סליחה, הכלי הגבוה ביותר הוא תמיד כתר, והאור שמאיר עכשיו, אין לי כתר ואין לי יחידה וחוכמה במדרגה. אז האור הכי גבוה הוא אור הבינה, אז הוא מאיר בכלי זה כתר. זה מובן אחד. מובן שני, שאני אומר שבינה מאיר בכתר, זאת אומרת שעכשיו היו לי חמש כניסות של בינה. לכן, יש לי גם, כמו מבחינת יחידה של בינה, שיש לי כל נר על חי, די נשמה, שנכנסו למדרגה. ונתווסף בה מבחינת יחידה הפנימית. דהיינו, נתווסף בה מצד הנשמה היחידה. ונשלמה בכל אורות הפנימיים. וזעיר אנפין נתווסף בו מקיף אחד נגד חיה הפנימית. מלכות נתווסף בה מקיף יותר עליון, אשר כנגד יחידה הפנימית. נראה את האותיות הקטנות, זין חטאת. אומר בזין, מה שכתוב על תא החוכמה, כלומר שגם המסך הזה מבחינה ג' נזדקך לבחינה ב' ויצאו עשר ספירות מקומת בינה, שזה הנקודה השנייה. ונעלם גם אור החוכמה. איזה חוכמה? הנקודה הראשונה שהיא ג' של ד' ועלה למקורו למעציל, לראש. ואז נבחן שהמלכות עלתה לבינה. מה זה המלכות? הטבור עלה לבינה. מה זה בינה? אם זה אירנפין, שזה עלה לזירנפין, זה נקרא חזה, בינה נקראת גרון. ששם מקום הזיווג במלכות. רוצה לומר שעל פי זה שעלתה לבינה, אז גם בראש הזיווג יהיה על בית של ד'. והזירנפין במקום חוכמה, והבינה במקום כתר. עוד חטא, שכתוב למעלה, ונשלמה בכל אורות ה' פנימיים. השיגה כלי חמישי. זאת אומרת, שנתרחקה ה' הבחנות ממקורה. ועל ידי זה היא התאבתה יותר. זה לא כלי גמור, אלא רק עוביות הכלי יהיה כלי גמור אחרי שהתרחק. שיסתלק ממנו האור, וגם אור מקיף יסתלק ממנו. אותת, כתוב למעלה, וזעיר אנפין יתווסף בו מקיף אחד נגד חיה פנימי. אומר למטה, היינו,
מציאות, הזיווג לבחינה ב', שזו הנקודה השנייה, שיוצא קומת בינה, שבינה באה בכתר, וזה ירמפין בחוכמה, ואז השיג זה ירמפין, כלי לא מקיף את החיה. מקומת בינה. ומלכות השיגה מקומה זו, לבחינה ב', מקיף את היחידה. זאת אומרת, מאיפה משיגים את המקיפים? מהבחינות הקודמות. זה אחד ההסברים למה יש את בית המקיפים, כי לא מקבלים יותר מאשר בית מדרגות. ואז פה אומר לנו שאת הכלי לא מקיף דחיה, קבל מקומת בינה, מהכלי הקודם לו. זה היינו זעיר אנפין, מקבל מקיף דחיה, מקומת בינה. ומלכות מקבלת מקיף דיחידה, מקומת בינה. למה? כי הגיע כבר למצב של יחידה. זה הסבר שעוד צריך הרבה לדבר ממנו, אבל גם כך אפשר להסביר זה. אבל הסברתי קודם מה זה המקיפים. בקיצור, בנקודה הראשונה, בנקודה השנייה, מה קרה? זה המצב. שיש בית מקיפים לכלי של הטעמים, מקיף אחד לכלי של הנקודה הראשונה, וכל נער חי די נשמה בנקודה השנייה. בנקודה השלישית אין עדיין אפילו נער חי, אלא יש רק מצד החיה, רק ארבע כניסות, ומצד היחידה, גובה קומה, נמצא רק שלוש בחינות, שלוש כניסות. עוד י' ז'. כשעלתה בינה, עובר לעוד נקודה, לנקודה הבאה, לנקודה השלישית. מה קרה שם? נתווסף בזעיר אנפין מקיף די יחידה. מי זה זעיר אנפין? זה הנקודה השלישית. על פי גובה קומה אנחנו קוראים לכלים. אז הוא קורא לזעיר אנפין לנקודה השלישית. מה קרה אצלה? התווסף בה גם בחינת יחידה. ובזעיר אנפין, סליחה, בזעיר אנפין מתווסף מקיף די יחידה. ויותר מזה, לא הרוויחו זעיר אנפין ומלכות. מה זה יותר מזה? לא הרוויחו יותר התעבות. היות וכבר לא יכולים לזכור את מקורם. עד מקום שאני יכול לזכור את המקור, זה נקרא התעבות. אבל אם מרחיקים אותי עד כדי כך, שאני לא זוכר את המקור, אז אני לא יכול, אני לא מקבל שום מערה, שום ניצות, שום זיכרון, אז אני לא זוכר אותו. אז אין לי התעבות, התעבות הכוונה השתוקקות למקור הזה. כמו שיגידו, ישאלו אותי, אתה רוצה את אור אין סוף? אני לא יודע מה זה. אני רוצה איזושהי השראה שהייתה לי בלימוד מפעם לפעם, זה אני יכול לזכור מה זה, אני רוצה את זה. אבל דבר שהוא כזה פנטסטי, עליון, שאני לא מכיר אותו, מספרים לי שהוא קיים, אני יכול לנסות ללמוד, לעורר אותו, אבל אין לי אותו, אז הוא לא מקיף לי. עוד י' ז', ואחר כך עלה חסד במקום כתר, כי בינה עלתה במעצילה, ואז נתווסף בזעיר אנפין גם מבחינת מקיף בית עליון. איזה מקיף, מי זה המקיף בית עליון? מקיף די יחידה, נכון, שכנגד יחידה הפנימית. ומשם ואילך לא הרוויחו זעיר אנפין למלכות, לא נתווסף בהם עוד תוספת אור. לא מקיף, וודאי לא פנימי, כי הפנימיים כבר הסתלקו, ואם אין אור נוסף, גם כלי, זאת אומרת שלא הסתלק אור, אז אין תוספת של השתוקקות לכלי. אז לא תוסף להם שום כלי נוסף, שום התעבות, כי אין יותר מזה. זה מה שהם יכולים להסיק כהתעבות. אי אפשר להיות, הרי כשאתה אומר אני משתוקק, כמה אפשר להשתוקק? מה גבול ההשתוקקות שלך? עד המצב הזה של בית מקיפים. יותר מזה אתה לא יכול. כן. הרב, למדנו שבנקודה השנייה, כשחוזר את התגין, חוזר לעיר, לעיר והאור חיה יוצא, אז אין, מה המשמעות של האור חיה? זה הרי כשכבר חוזר את היחידה לעיר, כשהתגין חוזר לעיר בתוך הכלי, מה נותן לנו החיה הזאת? החיה הזאת זה האות, זה האות שלה אני משתוקק לפעול בצורה פרקטית. והמקיף יחידה, זה מה שאני משתוקק, להתחבר לעליון. שזה כנגד התלבשות ועוריות.
כי המקיף יחידה הופך להיות הזכר שלי. הזכר לכלי הבא. והמקיף חיה הופך להיות צד האוביות. אלה בית המקיפים. אות יוד קטנה בפנים, מה שכתוב למעלה, עלה חסד במקום כתם. קראנו? כן. ועלה חסד במקום כתם, כלומר, שהמסר זה מבחינה ב' נזדקח לבחינה א', שנקרא שמלכות עלתה לחוכמה. זאת אומרת, שמקום הזיווג בבחינה א', א' של ד', כן? נקודה השלישית. שרז התמעטו 10 ספירות לקומן זעיר אנפין. ונעלם אור הבינה מהפרצוף ועלה למקורו, למעציל. אנחנו רואים בנקודה השלישית. רואים בנקודה השלישית שיש לנו בנקודה השנייה בבינה שכל האור מסתלק כבר. כי הרי בנקודה השנייה, לא השלישית שאנחנו נמצאים בה עכשיו, העיר כל נרן חי זה נשמה. עכשיו, נסתלק נרן חי לנשמה, הסתלקה הנקודה השנייה, באנו לנקודה השלישית, יש לה מקיף דחיה. יותר מבית המקיפים האלה לא יקבל יותר מלכות, אבל הזירנפין מקבל גם עוד מקיף. אז זה אומר, כלומר, ביות, שמסר את זה בחינה בית נזדקר לבחינה א', שנקרא שמלכות עלתה לחוכמה, שרז נתמעטו 10 ספירות לקומן זירנפין, ונעלם אור הבינה מהפרצוף, ועלתה למקורו למעציל, וזה אמרו על החסד במקום הכתר, דהיינו זירנפין במקום כתר. ומלכות במקום חוכמה, עוד כף. ואז נתווסף בזעיר אנפין מקיף בית עליון. נתווסף בזעיר אנפין, זעיר אנפין הכוונה היא הנקודה הראשונה, מקיף בית עליון, גם מקיף די יחידה. דהיינו, שיצא קומה בחינה א', אני קורא כף למטה, נקודה השלישית, שהיא קומת זעיר אנפין, שבאה בכלי די כתר, שיש לנו עכשיו גם בזירנפין, שהוא מוציא, הוא על עוביות לחיה, אז יש 5 כניסות לחיה, אז יש לו גם יחידה של חיה. כניסה חמישית. מהכלי החדש, ויש לדעת שאור המקיף חושק תמיד להעיר לפרצוף. סליחה. אמרתי לא טוב. דיין שיצא קומת בחינה א' שהיא קומת זירנפין שבא בכלי די כתר, שזה מה שקרה בזירנפין שקיבל גם את הכניסה החמישית של יחידה. אז קנה זעיר אנפין, שזה הנקודה הראשונה, מקיף די יחידה. מהכלי החדש הזה. ויש לדעת שאור המקיף החושק תמיד להעיר בפרצוף. כי כל הזדקרות נעשית מסיבה זו. אלא לכלי הוא צריך. על כן, כיוון שמשיגים כלי שישי וכלי שביעי, מה זה כלי שישי וכלי שביעי? כיצד משיגים? זה בית המקיפים. אז זה זיווג דרכה חדש. והתרחקות מהמעציל, שהרי הנפש שבאה בזיווג דעקה אחד, פת התרחקותה, היא הבחנות, הבחן בה יחידה די נפש. וכן על דרך זה. אז מירים תכף מקיפי חיה ויחידה בהם. יוצא שעל ידי ההתרחקות, אז מירים אותם המקיפים. אז כל פעם שיש התרחקות, שאנחנו הולכים ועולים במדרגות. כשעולים במדרגות, אז כל אחד מהבחינות האלה מתרחק יותר ממקור. כי כשעיר הטעמים, אז הוא הרגיש את כל ישותו מוערת. עכשיו הוא מתרחק מההערה הזאת. כשהוא מתרחק מההערה הזאת, אז נוצרים לו השתוקקויות, מקיפים. והמקיפים האלה הם מקיפים לחיה ויחידה. אותו דבר קורה זה. כאשר יש בנו בית הרחקות, אז הם נקראים אצלו מקיף חיה ומקיף יחידה. ויותר מזה לא מקבל. וגם כשיהיה הסתלקות של שתי הבחינות א' ושורש, אז ב' יהיה לבית מקיפים. עוד למד, ואילך לא הרוויחו זירנפין למלכות כלום. אומר למד, ואתה, אוקיי, הזיווג דעקה נעשה בבחינה א' של ראש, שנקרא עיניים. זאת אומרת שזו הנקודה השלישית. או חוזר שלו קטן מאוד,
גם שהביאו את המסך, היא קלושה. וכולי כן הסתכלות דק. ואין בדברי הרב לעיל בחלק ג' פרק י' א' עוד ו', נדמה לי גם מתשובה רשקף, הוא גם מדבר על זה שם, שאומר שהבל העיניים לא מתפשט למטה, אלא שנשאר במקומו, בראש. למה? כי הביאו את קלושה. שפורשו של הבל הוא חוזר היוצא על ידי זיווג דעקה. ולפיכך, בגלל שבנקודה של א' של ד', ההבל או חוזר הוא דק, והוא לא מתפשט ממש לגוף. אתם רואים, זה מקוף קו ולא קו מלא, כדי להורות שזה לא ממש התפשטות מנהובי. יכול לקבל מערת הזיווג של העיניים. ורק הזירן בין העומד אתה בכתר, יכול לקבל מערת הזיווג של העיניים. ואף על פי שהערתו אינה מגיעה למטה מהראש. בכל מקום, כיוון שהמלכות של ראש נעשת כתר לגוף, על כן נמצא הזירן בין קרוב לבחילת ראש, ויכול לקבל מהעיניים. מה שאין כן המלכות. העומדת אתה בחוכמה. כבר נמצאת לגמרי למטה מראש, ואינה יכולה להרוויח כלום מהזיווג, זה א'. כי אינה יכולה לקבל שום אור מקיף מהרעת העיניים. זאת אומרת, היא הייתה יכולה לקבל למלכות אור מקיף מג' וב'. וכשג' היא הרבה, היא קיבלה מקיף די חיה. כשב' היא הרבה, היא כבר קיבלה מקיף די יחידה. אבל מאלף שמירבה היא לא מקבלת שום מקיף. כי עיניי יכולה לקבל שום אור מקיף מהרת העיניים. ואחר כך, כשעלתה המלכות לכתר, זאת אומרת, כשעלתה המלכות, היינו הטבור, לכתר, להוביות לשורש, ונעלם גם קומת זעיר אנפין, למעציל. הנה אז פסק הזיווג דעקה לגמרי, כי המסך המזדקר לבחינת כתר, אין בו עוד עוביות המספיקה להקה ואינו מעלה או חוזר. ועל כן הערת המלכות שמקבלת שם היא מועטת מאוד ואינה נחשבת לבחינת אור מקיף למלכות. אומר, א', עוביות קלושה, אז לא יכול להעיר למלכות שום אור. שורש כל שכן, ששם הזיווג דעקה אפילו נמצא במקומו, אפילו הקאה קשה שתהיה שם. למה קוראים לזה זיווג דעקה? ברוב המקומות הוא בכלל לא מדבר על זיווג דעקה במלכות הזאת, אלא שהיא מצטרפת לאלף. ולכן היא כמעט ולא עומדת בפני עצמה. מה שאחר כך נראה שהצילות יוצא על עוביות לשורש, שנקרא מצח, זה נלמד שם, נראה שזה בגלל שהאלף הזאת מתחברת עם הדלת באיזושהי צורה, ולכן היא יכולה להוציא את עולם הצילות. וזה אמרו שזירן בן מלכות לא הרוויחו יותר ולא נתפסף בהם עוד תוספת אור, שהוא מטעם המבואר שהמלכות אינה יכולה לקבל אפילו מהעיניים. מבחינה א', מהנקודה השלישית, טעם שאינה מהירים למטה מראש. ואז זירן פין, אחר שקיבל המקיף הבית, כבר נמצא במקורו במעציל. ועל כן אין להם יותר מאי פנימיים ובית מקיפים. כתב בצד מכתב יד של בעל הסולם. אומר, הפירוש הזה מיותר. כי הטעם הוא מפני שאין יותר מאי פנימיים ובית מקיפים, כמו שמברר רב להלן באות י"ט. אז הוא אומר, כל ההסבר הזה הוא הסבר יפה וטוב, אבל יש לנו הסבר, הוא אומר, לא צריך אותו. אות י"ט למעלה. כשנקרא אות י"ט, נבין למה לא ממש צריך אותו. זה לא שהוא לא נכון, חס ושלום. אבל יש משהו יותר חזק לומר. בכל בחינה ובחינה יש שיעור צפירות. אז רק שלא נאבד את הכיוון, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על התהוות הכלים כתוצאה מהסתלקות האורות במצב הנקודות. והתהוות הכלים זה לקנות איזושהי השתוקקות. למה השתוקקות? השתוקקות לקבל בעל מנת להשפיע. אז ההשתוקקות הזאת היא נקראת מקיפים. והרשימה שנשארת במדרגה, שלהם קראנו לאחר מכן רשימה דהתלבשות ורשימה דהוביות.
אז הבחינות האלה נשארות במדרגה, אבל רק מקיף די חייב ומקיף די יחידה. אז פה נתן לנו הסבר ארוך, מדוע רק מקיף חייב ומקיף די יחידה, ואומר בעל הסולם, לא ממש צריך את ההסבר הזה. למרות שהוא כתב, הוא כתב את ההסבר הזה, אבל אחר כך למדו את הכתבים, הוא אמר, מה שהוא כתב אחר כך בעוד יוטט, זה יהיה הסבר יותר טוב, אנחנו נראה מה כתוב שם, תכף, ואז נוכל להבין את זה קצת יותר. עוד י' ח' בכל מבחינה ובחינה יהיו ספירות ונכללות ב-ה, אין בפנימיות ואין במקיפים. והעניין הוא כי בהקדמה אחת, שצריך שתדע והוא, כי הרי נתבהר לי, כי בכל מבחינה ובחינה מכל עולם ועולם, בכל פרצוף, יש בו י' ספירות, לא פחות ולא יותר. והם אורות פנימיים, עשרה. הוא מקיף עשרה. למה? אם יש לי אור פנימי, כל אור פנימי, הרי לא קיבלתי את כולו, אז נשאר לי גם מקיף. וזה עניין אחד שלמדנו. אומנם י' פנימיים נכללים בה' בלבד, כי הזירנפין הוא שש הבחנות, שהם כנגד הבחינות פרצופין שיש להם, כנגד י' ק' ו' ק'. כנזכר במקום אחר, והם בעולם הצילות נקראים הריחנפין, אבא ואמא וזון. והם עצמם נקראים נעל חי, מצד התלבשות אורות בכלים. של כללות כל עולם ועולם לבדו. וכן על דרך זה במקיפים שהם י' ונכללים ב-ה. אז אין הרבה מה להגיד בזה, ולא כדאי להתעסק עם זה הרבה, כי התעסקנו בזה הרבה מאוד. מה הוא אומר? וזה פשוט מאוד. תסתכלו באות מהם למטה. כי אין כאן יותר מאי בחינות שעליהם יוצאת, אי קומות, שנקראות כתר חומה בינה זעיר אמפין ומלכות. שלמדנו את זה מספר פעמים, שיש לנו התפרטות של האי בחינות, והאי בחינות האלה שמתפרטות. הם אחר כך מתחלקות ל-10. למה? כי זעיר אמפין מתחלק ל-6. אלא שבחינת זעיר אמפין, זה היה מבחינה ג' יש לה 6 ספירות, חגת ני, ואין ביניהם שום מפרש קומה. כי לכולם, בחינה אחת של אוביות. ועל כן, יותר מאי אורות פנימיים, אין יותר מאי אורות פנימיים, וכן אי אורות מקיפים. והוא אמר ב' מקיפים, עכשיו הוא אומר לי, אי אורות? הוא אומר לא. ביחס למה שאמרתי, שלכל אור פנימי יש גם מקיף, אז רק מההבחנה הזאת אני אומר שיש אי מקיפים ואי פנימיים. אבל כדי לדבר על מקיפים מצד השתוקקות הכלי, מצד אוביות הכלי, ולא מצד האור שהתקבל במדרגה בכל כלי וכלי בנפרד. מטעם זה יש בית מקיפים, ודיברנו על זה לפני זה, 5 שיעורים, שם אפשר לדרוש זה. עוד יוטט. לא, אני לא יודע אם אני מספיק. כן, נגיד, לא, לא נגיד, הלאה, נעצור פה. סיכום. סיכום, מה למדנו היום? חזרנו קצת על מה שאמרנו, על הרעיון הכללי, ראשית, שמה שאנחנו מדברים פה בכלל זה על התהוות, אולי נגיד את זה מסגרת יותר כללית. מה שאנחנו לומדים זה על כל מצב של טנטה. מה זה טנטה? טעמים, נקודות, תגין ואותיות. אחרי שלמדנו על הטעמים, שהטעמים מתפשטים ממעלה למטה על ידי זיווג דעקה, באנו לדבר על הנקודות. דיברנו על הנקודות שהן הקומות היוצאות בעת הסתכלות, בעת, דיינו בעת הסתלקות המדרגה, אז יש זיווגים דרכה בראש, שהנקודות זה הפרצופים או הגופים המתפשטים למטה. אז למדנו מה זה נקודות. מה זה תגין? אז למדנו תהליך שלם של אור חוזר היורד שמשפיע בכלי הקודם שהתרוקן, ומזה הרשימה ההתלבשות יצאה החוצה ונקראת תגין. ולמדנו שאותיות זה הרשימה שנשארה מאותו ניצוץ שעיר ג' של ד' נגיד בד', ואחר כך כשהאור הזה גם מסתלק אז נשאר הניצוץ הזה בתור אות. אז למדנו מה זה תגין ואותיות. עכשיו הוא בא ואומר לנו, הרי בכלים האלה הם נשארו רקנים.
יש בהם איזושהי התאבות. התאבות הכוונה השתוקקות. הוא אומר, אני רוצה ללמד אתכם על ההשתוקקות הזאת שיש בכל כלי וכלי. כי הרי כל כלי וכלי נשאר ריקני. אז אם הוא נשאר ריקני, יש לו רשימה די התלבשות ורשימה די אוביות. שאיך אנחנו קוראים להם גם? תגין ואותיות. אז התגין ואותיות האלו, הם נשארים בכלי. אז הוא אומר, אני רוצה לתת לך הסבר על התגין ואותיות האלה. לא מצד הטכני, איך נשארה שם רשימה, אלא מצד ההתאבות, דהיינו ההשתוקקות שיש להם. מה זה התאבות? התאבות זה אומר התרחקות ממקור האור. כי התרחקות ממקור האור, כמו שראינו בפרבולה, שמגיעה מהאין סוף עד הנקודה התחתונה, זה ההתאבות, והתאבות באופן רגיל, איך למדנו? על פי דלת בחינות אור ישר. שמתרחק מכתר עד מלכות. שאמרנו, היא הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש. אז זה נקרא התאבות הכלי, דהיינו שבניית ההשתוקקות. עכשיו אנחנו באים לראות שיש לנו כלים יותר מורכבים מאשר הכלים דעיגולים. יש פה כלים דאור חוזר, שזה מה שנקרא אור האב. והכלים האלה, כדי שתהיה התאבות, וזה כלים שזה לא רק, זה כלים מורכבים, אז יש פה צורך שקודם כל ייכנס האור למדרגה. עכשיו יש לנו פה כלים, שאנחנו רואים שלא כל האור נכנס במדרגה ישר בטעמים. נאמר שהיה טעמים והיה מסתלק, ולא היה זיווג עם דקה בדרך. אז ההתאבות הזאת הייתה רק לדבר אחד. אבל אם נצרו לי 10 כלים, זאת אומרת שיש לי בדרך עוד פעולות שקרו, שגרמו להם גם להיות כלים. מה אני צריך כדי שיקרה, שיהיה כלי, שתהיה התאבות? מה הכלל שלנו? התפשטות האור והסתלקותו עושה את הכלי ראוי לתפקידו. אז אם אני מדבר על הטעמים, שיר כל הנר על החי, כי היה 5 כניסות של נפש, אז כשזה יסתלק, אז יכול להיות לו פה כלי שלם. אותו דבר פה, בנקודה הראשונה. בנקודה הראשונה, כשהיא הייתה במסגרת הטעמים, התפשטו רק דלת בחינות. איזה דלת בחינות של רוח? רק נפש רוח נשמה חיה. יחידה עוד לא נכנס למדרגה הזאת. כשהיא הייתה פה בפנים. עכשיו, כשהיא יוצאת לבד, אז יוצא לה הכניסה החמישית שלה. אז יש כבר התפשטות האור. עכשיו, גם בהסתלקות של האור, כשהאור מסתלק, אז מאיר בו מקיף. אז רגע, עד לפה למדנו שאני חייב את הנקודות כדי שייכנסו בכלל האורות לכלים. עכשיו, כדי שתהיה התאבות, אני צריך גם בית מקיפים. מה זה הבית מקיפים הללו? הם מציינים לי, כמו שלמדנו על מה זה נקרא אור מקיף, שזה מציין לי שעדיין משהו מאיר לי שאני צריך לשאוף אליו. אז הוא אומר, השאיפה שלי לכלי, אם יהיה לי בית שאיפות, מקיף חיה ומקיף ידי יחידה. מקיף חיה, ואגב, כל המציאות שלנו עד גמר תיקון, תישאר רק כמקיפים של יחידה וחיה. מה זה מקיף יחידה ומה זה מקיף דחיה? מקיף דיחידה זה שיש לי שאיפה שהיא שאיפה אמונית שהיא נקראת מדרגת יחידה לכך שאני אקבל את כל הערה כמו שהיה באינסוף. ושאיפה של חוכמה שמבחינה פרקטית אני אקבל את התענוג גם אם הוא לא מלא. זאת אומרת שיש שתי שאיפות. שאיפה אחת שאיפה עצמית ושאיפה אחת שאיפה אמונית. זה כמו מדע ואמונה. השאיפה הפרקטית שלי היא לדעת, אבל יש לי עוד שאיפה, שהיא שאיפה אמונית. ואלה נקראים בית מקיפים. מקיף יחידה ומקיף חיה. פה הוא מלמד אותנו את התהליך, איך נוצרו המקיפים האלה. כי הייתי צריך שייכנס לי כל העולם המדרגה. מפה אנחנו למדים שאם אדם לא מרגיש שעשה כל מה שהוא יכול מצידו, אין לו את המקיף חיה ומקיף יחידה. אין לו עדיין את ההשתוקקות, שאני רוצה שייתן לי כוח מלמעלה, שאני אוכל לדעת, שאני אוכל להבין. למה? כי לא עשית מצטרה שאתה יכול להבין. אתה אפילו לא קראת את זה, אתה אומר, אני רוצה להבין את זה. לא למדת 5 שעות טעס ביום, אתה רוצה להבין את הטעס? אז אתה צריך לדעת שיש לך עוד מקום להגיע. ומה זה, מתי אני יכול להתפלל על מקיף די יחידה? רק אחרי שגמרתי את הידיעה, ואני רואה שאחרי שכל מה שאני יודע, עדיין חסר לי קשר אמוני, לכך שהבורא הוא הבורא
שהוא ברא יש מאין, שיש דבר כזה נשגב, כזה כלל עצום. זה נקרא מקיף די יחידה. אז אני צריך את בית המקיפים האלה. אז התהליך הזה של הנקודות שלמדנו היום, הוא מתאר לנו שבכל אחד מהנקודות נכנס עוד מקיף. אז היום למדנו על הנקודות. הנקודה השנייה, הנקודה הראשונה, השנייה, השלישית והרביעית. ומה למדנו עליהם? שכאשר מאיר הנקודה הראשונה, אז היא מקבלת את כל הנר החי. כאשר מאירה הנקודה השנייה, אז הטעמים מקבלים בית מקיפים. הנקודה הראשונה מקבלת מקיף אחד, והנקודה הזאת מקבלת סוף סוף את כל הנר החי שלה. אחרי שמאירה הנקודה הזאת, אז הנקודה הראשונה היא לא יכולה לקבל יותר. למה? ההסבר פה היה שהנקודה הזאת היא עוביות קלושה, היא לא יכולה להתפשט לגוף, אז אם היא לא מתפשט לגוף, היא לא מהירה לפה כלום, אז אין לו יותר ממה להתרחק. זאת אומרת, לא הולכים בידיעות לפיצ'יפקס הקטנים, שהם לא חשובים, שהם לא מהירים להיות לטובת הכלל. כי אני יכול כל דבר לפרק עוד ועוד ועוד ועוד, שתי פירוקים מספיק לי. אני לא צריך יותר פירוקים, כי הפירוקים האלה לא יעזרו לי יותר, שאני אתחיל להתקטן על עוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים, אני לא צריך לספור את האותיות בספר, או כמה נקודות יש בכל אות. צריך כל פעם להבין עד נקודה מסוימת, כי הנקודה הזאת, א' של ד', כבר לא מהירה לי יותר. היא לא מתפשטת לגוף. אומנם היא יכולה להעיר לעצמה, כי הוא אומר, א' של ד' מהירה לעצמה, אבל היא לא יכולה להעיר יותר לרעיון הכללי שאותו אני רוצה להשיג. לא לתפיסה של החוכמה שבה, ולא לתפיסה האמונית. לכן, הפרט הזה של א' של ד' לא מהיר, לכן צריך רק בית מקיפים. זה מה שאמרנו באופן כללי, ולכן לפה הגענו פחות או יותר במדרגות. נראה סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. הלימוד של השיעורים האחרונים של פרק ו' מתאר לנו את בניית ההשתוקקות דקדושה, שהיא מתוארת בעזרת בית המקיפים. נקודה שנייה, בית המקיפים האלו הם שאיפה אמונית ושאיפה מדעית, שנקראים בחוכמה מקיף דחיה שאיפה מדעית, ומקיף דיחידה שאיפה אמונית. נקודה הבאה, בתהליך הנקודות מתקיימת בניית השאיפה האמורה, השאיפות האמורות, סליחה. על ידי התהליך של התפשטות האור והסתלקותו, עושה את הכלי ראוי לתפקידו. נקודה הבאה. כל נקודה שיוצאת, היא מתמלאת בנר החי שלה, ומאפשרת לנקודה או לבחינה הקודמת לה לקבל מקיף. נקודה הבאה, האפשרות לקבל מקיף אינה מצויה יותר מאשר בית התפרטויות. כך שאלף של דלת לא מייצרת עוד התעבות, דהיינו השתוקקות, לבחינות הקודמות לה, היות ולא מהירה לגוף, כי היא עוביות קלושה. נקודה הבאה,
כל מה שאנו מדברים כאן על התאבות הכלי, יש לא להתבלבל עם מה שאנו מדברים על עניין האורות שבהם בכל הערה יש פנימי ומקיף, כך שיש יוד פנימיים ויוד מקיפים. בשונה ממה שאנו מדברים פה על בית מקיפים והי פנימיים. עד כאן היום, תודה רבה.